תגידו שאלות, לשאול שאלות, זה טוב? כן. תלוי מאיזה נקודה זה מגיע. אדם ששואל שאלה, מה זה אומר עליו? שהוא סקרן, שהוא סקרן, שהוא מחפש אמת, מה עוד? שהוא מתעניין, שמשהו מפריע לו, שאכפת לו. יהודים מאוד אוהבים שאלות. תראו שבפסח יש לנו ארבעה בנים, נכון? והבן האחרון זה לא הבן הרשע. מה זה הבן האחרון? שאני יודע לשאול. כי אנחנו שמחים על שאלות. שאלה זה מקפצה שיכולה להרים אותנו להבנה יותר טובה, יותר עמוקה. אצלי שאלות שינו את החיים. אני אספר לכם על הטיול השנתי של כיתה ט', שהיה מבחינתי נקודת ציון ומעשה שהיה כך היה. אני למדתי בישיבה תיכונית בירושלים. ויצאנו לטיול בדרום, אזור של אילת. היה לנו מדריך חילוני. לקחו איזה סטודנט שעשה בשעותיו הפנויות הדרכות טיולים, והוא היה מדריך שלנו, קראו לו ברק. עד היום אני זוכר את השם שלו, כבר תבינו למה. והוא היה בחור מאוד אינטליגנטי, קצת שובב. והוא כל הזמן נהנה להקנית את החבר'ה. הוא היה אומר להם, אתם רואים, הסלעים האלו פה זה מלפני 50 מיליון שנה. ואמרו לו, מה 50 מיליון? העולם קם עד 6,000 שנה. ואחרי שאדם התפתח מהקוף, אמרו לו, אבא שלך קוף, מה? היה שם צעקות וויכוחים כל הטיול. עכשיו, אני עמדתי בצד, אני לא הייתי מהווכחנים הגדולים, אבל יצאתי מהטיול הזה עם המון שאלות. אני גדלתי בבית דתי, משפחה דתית, אבל פתאום גיליתי שיש כל כך הרבה דברים שאני לא יודע. כל מיני שאלות, שאין לי תשובה טובה, מסודרת. תגידו, מה עושים במצב כזה? שואלים. יפה שאתה אומר, לא נעים להגיד, בדרך כלל לא עושים כלום. למה? כי החיים זורמים. ויש סניף, ויש חברים, ויש לימודים, ויש מבחנים, והשאלות יחכו. אבל אני יצאתי מאותו טיול עם החלטה ששינתה לי את החיים. אני לא מוותר. אני הולך עם זה עד הסוף. לקחתי דף, עשיתי רשימה של כל השאלות, ואמרתי, אני עכשיו הולך, אני אקרא ספרים, אני אשאל רבנים. אז עוד לא היה אינטרנט, הייתם מאמינים? לא היה דבר כזה לחפש בגוגל. אני יודע, אני נראה מאוד צעיר, אני כבר בן מלא, סתם, אני באמת צעיר, אבל לא היה גוגל, מה לעשות? היית צריך אשכרה לחפש בספרים, לשאול ממש אנשים אמיתיים, ואמרתי, אני אלך עם זה עד הסוף, יהיו התוצאות אשר יהיו. וזה היה התחלה של מסע ששינה לי את החיים. התחלתי לברר, להעמיק, להבין, וכל מיני דברים שעד אותו יום עשיתי, כי ככה, אני דתי, כי הורים שלי דתיים. וגיס רשמו אותי לגן דתי, לבית ספר דתי. פתאום אני שואל, אבל למה, ומי אמר, ומה האמת? ונפתח לי עולם חדש, עולם של אמונה, של עומק, של יופי. אחרי כמה שנים, הייתי כבר בתחילת שיעור ד' בישיבת מרכז הרב, אז ביחד עם כמה חברים, הקמנו פרויקט שקוראים לו חברים מקשיבים. שמעתם על זה פעם? מה זה חברים מקשיבים? זה קו חם, מין מספר טלפון, אחרי זה היה גם אתר, שאפשר לפנות אליו לשאלות והתייעצויות, והתברר שזה ממש להיט. עד היום, בערך 60,000 בני נוער פנו, כל מיני שאלות, התלבטויות, דילמות על כל מיני דברים, ו... ואז אני מאוד אוהב שאלות, אני מאוד אוהב שוטים. לצערי היום הרבה אנשים לא שואלים. יצא לי כמה פעמים לעמוד לפני קבוצה של חבר'ה ואמרתי, אוקיי, הייתנו עכשיו חצי שעה, בואו נעשה שוט. תשאלו. לא. תשאלו. יש אמונה בנולד. לא. אין לנו שאלות. אבל איך יכול להיות שאין לכם שאלות? מה, אדם דתי, אתה חי בעולם עם התמודדויות, יש חילונות, יש, מה, זה לא מעורר אצלך איזה קונפליקטים, דילמות, אתה לא מתלבט בדברים, אתה לא שואל את עצמך? אז אם אתם שואלים, זה טוב.
אנחנו לומדים גמרא. מה זה גמרא? כל שם זה שאלות, תשובות, תירוצים, קושיות. בתורה, שואלים את השאלות הכי קשות. אברהם אבינו, שואל את הקדוש ברוך הוא, אף תספה צדיק עם רשע? משה אומר, למה ראה אותה? שואלים, לא כי אנחנו כופרים, כי אנחנו מאמינים. ובגלל זה, אנחנו רוצים לגלות את האמת הזאת, לברר אותה, להעמיק אותה. אז שלחו לי היום כמה שאלות. אז בואו נראה, כמה אנחנו נספיק ביחד, בסדר? שאלה, מה אתה חושב על חסידות ברסלב? והאם יש בזה סוג של עבודת אלילים? תהיתי למה השואל נתפס דווקא לחסידות ברסלב. כלומר, למה הוא לא שואל על בלז? למה הוא לא שואל על גור? על חב"ד, כי זה הכי מוכר? בגלל הכלב, אומן בראש השנה. תראו, יש איזה רושם שחסידות ברסלב היא מכנסת סביבה כל מיני טיפוסים, איך נגיד, לא מאה, שיש שם כל מיני כאלה קצת קיצוניים, קצת מוזרים, קצת מטורללים. האם זה רבי נחמן השם בזה? רבי נחמן היה איש קדוש, היה אדם מופלא שנפטר בגיל 38, ידעתם את זה? מה זה צעיר? זה הספר של הרב. ממש, מה? הספר של הרב ידע. כן, ממש, בחור צעיר. אבל הספיק מה שהספיק בחייו והשאיר מורשת גדולה. מישהו פעם הגדיר שהתניה מכנה את עצמו ספרן של בינוניים. כן, היום יד כסלו ועל התניה וכולי, זה בדיוק היום. הוא היה ספרן של בינוניים. נועם אלימלך, של רבי אלימלך מליז'נסק, הגדיר אותו ספרן של צדיקים. כי זה באמת, לצדיקים יש שם דברים עמוקים, נשגבים עליונים. ליקוטי מוהר"ן, ספר של רבי נחמן, היו מי שהגדיר אותו, כן, רבי נתן כתב את התורות שהוא שמע ממנו, שזה ספרן של רשעים. מה הכוונה? הכוונה היא שגם אנשים שהם מרגישים שהם בקנטים, הם נפולים, הם איבדו את הדרך, הם לא יודעים מה לעשות עם עצמם, רבי נחמן מדבר אליהם. ויש משהו בתורה שלו שהוא מכיל, שהוא עוטף, שאין ייאוש בעולם כלל. ולכן הרבה טיפוסים כאלה הם מוצאים את עצמם שם. האם זה כל מה שאלה רבי נחמן לומר? לא. יש פה הרבה יותר מזה והרבה עומק. אבל צריך יציבות נפשית גדולה ו הכנות מקדימות לפני שצוללים אל רבי נחמן. לגבי השאלה אם יש בזה סוג של עבודת אלילים, תודה רבה. תראו, צריך להיזהר כל פעם שמתעסקים בצדיקים ובקברי צדיקים, לא להתבלבל. אדם שהולך לאומן וצועק רבי נחמן תושיע אותי, התבלבל. למה? כי תפילה זה רק לקדוש ברוך הוא. נו, אז מה המקום של ללכת לקברי צדיקים? מה קטע? יש דבר כזה ביהדות? יש דבר הזכויות שלהם. זהו. הוא עומד על הבן אדם, הוא עומד על הרב שהיה כן. שבת מאחורי זה, ואתה מקבל את זה נכון. שיעזור להתפלל. שגם הוא יתפלל עליי. קשר לרב. מקום קדוש, שיהיה קשר חמיר. אז תראו, יש מקורות יהודיים לתפילה על קברי צדיקים, הם מוצאים את זה אצל כלב, שכתוב על המרגלים והלכו בנגב ויבוא עד חברון. כתוב והלכו לשון רבים ויבוא לשון יחיד. אמרו חז"ל, רק הוא בא לחברון, להתפעל במערת המכפלה על קברי אבות, יש על רחל אמנו שיעקב קבר אותה על אם הדרך כדי שתתפלל על בניה. עכשיו, הפוסקים מוצאים אצלם שתי אופציות, איך להתפעל במקום כזה. יש מי שאומר שזה תפילה להשם שבזכות הצדיק אז הוא יושיע אותנו. יש פוסקים שהלכו עוד צד ואמרו שזה כן פנייה לצדיק, אבל זה בקשה שהוא יהיה מליץ טוב עלינו לפני הקדוש ברוך הוא. כן, לא שהוא זה שיושיע אותנו, הוא לא מקור הישועה. הרי יעקב אבינו כשבא אליו רחל ואומרת לו אבא לי בנים, מה הוא אומר לה? התחת אלוהים אני, כן, אבל למה הוא לא גזר? מה צדיק עושה? והקדוש ברוך הוא מקיים.
תראו, צריך, המשפט הזה זה לא כלל. דרך אגב, הוא לא כתוב לא בגמרא, לא בבבלי, לא בירושלים, לא במדרשים. הוא מופיע בזוהר ביחס לרבי שמעון בר יוחאי. האם זה אומר שתמיד, בכל מקרה, כל צדיק? לא, יש לפעמים דבר כזה. אבל הישועה זה מהקדוש ברוך הוא, והוא זה שמחליט, ולפעמים אנשים מתפללים, הרי משה רבנו, כמה הוא התפלל להיכנס לארץ? ומה נהיה? לא נכנס. לא, לא תמיד התפילה המתקבלת. הקדוש ברוך הוא מחליט בסופו של דבר. אז לכן, אפשר להתפלל קברי צדיקים. זה פועל יותר כשהבן אדם הוא מתחבר אל הדמות של הצדיק, הוא לומד מהתורה שלו, אז כחלק מהעניין, אז הוא גם בא אל מקום קבורתו וכו'. אבל התפילה, המקור הישועה, זה רק הקדוש ברוך הוא. אז אם מבינים את זה, אז אדרבה, יש עניין בצדיקים, ואחד הדברים שהחסידות חידשה, זה המושג הזה של הצדיק. וזה היה חשוב בשביל הרבה אנשים פשוטים, שהרגישו מאוד מנותקים, ופתאום היה איזה כתובת, מישהו שהוא כאילו המתווך והמקשר. רק לשים לב, לא להתבלבל, ולהחליף את האמצעי במטרה, שזה הקשר עם הקדוש ברוך הוא. עד כאן שאלה ראשונה. בסדר? ברוך אתה ה' אלוהים מלך העולם שהכל יהיה בדברו. איך אפשר להתפלל אחרי שלילה קודם פגמתי בברית? חכמים אומרים שכשאדם חוטא יש בעיה קטנה ויש בעיה גדולה. הבעיה הקטנה זה שהוא חוטא. הבעיה הגדולה זה ההרגשה שנוצרת לו בלב אחרי כן. הרגשה שמה? שאם חטאתי, אם נפלתי, אז מה זה אומר עליי? אני רשע. אני רשע. אני אפס. אני דפוק. אני חלש אופי. אני צבוע. אני מלוכלך. וזה הדבר הגרוע הרבה יותר. כמו הנחש שהוא מקיש בן אדם, אז יש שני דברים. יש את הנעיצה של השיניים, שזה כואב. אבל לא מתים מזה. זה לא נעים. הדבר הגרוע זה מה? זה הערס שנשאר בפנים ומפעפע, זה מה שהורג את הבן אדם. אז גם כשהיצר הרע מקיש את האדם, הבעיה הקטנה זה שהוא נועץ בו את השיניים, מפיל אותו בחטא. הבעיה הגדולה זה הרגשה שיש לו אחרי זה, ובלי סוף קיבלתי פניות כאלה, ברור שאומר, מה, איך אני יכול אחרי זה להתפלל? הרי הרם שלי לא יודע, החברים שלי אין להם מושג, אבל הקדוש ברוך הוא יודע מי אני. אז מה, אני עכשיו יהיה צבוע? כאילו לא קרה כלום? אני אתפלל? ותקשיבו, הכל הזה זה יצאת היצר. שמנצל את מה שקרה בשביל לגמור את הבן אדם. ופה התפקיד שלנו זה לרוצץ את ראש הנחש. כשבן אדם יגיד לעצמו שני דברים. א', מה שחטאתי לא מגדיר אותי. למה לעבירה קוראים עבירה? מלשון עבר היה, נקסט, ממשיכים הלאה. מתקנים, לפעמים עכשיו בינם אין לו כוח לתקן. לא משנה, תמשיך הלאה, תדבק בטוב, תתחזק, יום יבוא. אולי תצליח לחזור אחורה ולתקן את הדבר הזה. אבל זה לא מגדיר אותי. אמרנו בוקר אלוקיי, נשמה שנתת בי תאוריי, וחכמים אומרים, גם כשאדם חוטא, החטא לא פוגם בנשמה, הנשמה נשארת טהורה, זה פח השמן הטהור, שתמיד נשאר ככה, אי אפשר לגעת בו, אי אפשר לקלקל אותו. החטא זה בחיצוניות, זה בקליפות. טעינו וכולם טועים. נכשלנו ואין אדם שלא נכשל, אז מתקדמים ומתקנים ומשתפרים. הערך הגדול זה לאו דווקא בניצחון המוחלט. ולא יודע אם זה אפשרי בכלל, כל עוד אדם חי, יהיו לו ניסיונות ויהיו לו נפילות. הערך הגדול זה שאדם הוא לוחם, והוא ממשיך כל הזמן עם הראש מעל המים להמשיך להיאבק. וזה גם הפשר של השם שלנו. למה לעם ישראל קוראים ישראל? כי יעקב אבינו, אז כשהוא גבר על המלאך, אז הוא אמר לו, לא יעקב יאמר עוד שמך כי עם ישראל. למה? כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. מה זה שרית? נלחמת, נאבקת. מה זה ותוכל? שאתה ניצחת. אז תגידו לי, למה קראו לנו ישראל ולא קראו לנו יתחל? לכאורה היה יותר מדויק, יותר נכון לקרוא לנו, לא על שם השרית, אלא על שם ותוכל. הרי מה הפואנטה? שאתה ניצחת אותו, לא? אז למה קראו לנו יתחל?
זה נשמע מוזר? תאמין לי, גם ישראל היה נשמע מוזר, אבל התרגלנו. מדינה תתאחל. נשמע טוב. למה הוקרים לנו ככה? אולי. כי הדגש הוא על שרית, על נאבקת, על נלחמת. האם תנצח? לפעמים כן. לפעמים לא. אבל להמשיך הלאה. הלילה, קו בכסלב, זה יום פטירתו של רבי יצחק קוטנר. הוא אחד מגדולי ראשי הישיבות בארצות הברית. יש לו מכתב מאוד מפורסם. חפשו בגוגל. הוא מופיע בתוך הספר פחד יצחק, המכתב המפורסם ביותר שלו, ששם תלמיד כתב לו, אני לומד בישיבה, ומאוד קשה לי, אני לא מתחבר, ויש לי יצר הרע, חבל הזמן. כל הזמן יש לי ניסיונות, הוא מפיל אותי, והוא חזק מאוד, אולי אני לא מתאים להיות בבית השם, אני לא ראוי. הרב יותר אמר לו דבר מדהים. הוא אמר לו, יש לנו טעות שכשאנחנו מסתכלים על גדולי ישראל, אנחנו תמיד מסתכלים על השורה התחתונה. נגיד, דמיינו שנייה את הרב מרדכי אליהו. מה אתם רואים? רואים אותו, את הרב מרדכי אליהו. מה זה, עם הגלימה? נכון, ועם הזקן. תדמיינו את הבבא סאלי. תדמיינו את הרב קוק. מה אתם רואים? אתם רואים אותו בגיל 70. נכון, עם כל התלבושת וכו'. תגידו, איך הוא היה בן 25? איך הוא היה בן 13? גם היה קדוש. איך הוא היה בן 3? איך הוא היה כשהוא יצא מרחם אמו? אני אגיד לך, הוא שקל 3 קילו, והוא צרח. האם בגן הוא לא שיחק עם הילדים ובעד בכדור? החפץ חיים, הרב קוטנר מביא את הדוגמה הזאת. כולנו מתפעלים משמירת הלשון שלו. הוא אמר, מי יודע? מה הוא עבר בדרך? כמה התמודדויות היה לו בנושא הזה? עד שהוא הצליח באמת לזכך את עצמו ולדייק, וכמה נפילות היו. אבל אנחנו כל הזמן מסתכלים על השורה התחתונה, ואנחנו מתפעלים, ואז אנחנו אומרים, רגע, אבל אני מה? אני לא כמו חפץ חיים, ואני לא כמו הגאון מווילנה, ואני לא כמו הרב קוק, ואני לא כמו הרב אליהו. אז אני מה אני? אני כלום אני, אני אפס, אני לא מתאים, אני לא ראוי. ואנחנו לא קולטים. כך הוא כותב שם, שאנחנו הרבה יותר דומים לגדולי ישראל ברגעים שאנחנו מתמודדים, שקשה לנו, שאנחנו נלחמים, אז אנחנו הרבה יותר דומים להם מאשר ברגעים שאנחנו והיצר הטוב ככה חברותה. זה בפנטזיות, זה בגן עדן. אבל בעולם הזה זה לא ככה. והדרך היא קשה והיא מאתגרת ולפעמים נופלים. והוא אמר, יש פתגם באנגלית, תפסיד קרב ותנצח במלחמה. הוא אומר לתלמיד, תקשיב, אני אומר לך, אתה תיכשל בקרבות. וזה לא יפתוח פה לשטן, זאת המציאות. אבל תמשיך להילחם. כי זה מה שחשוב באמת. לא יתאחל אל הישראל, כי שרית, כי נלחמת והתמודדת. זה דבר אחד, שאני אומר לאותו בחור ששואל, אז מה הטעם להתפלל, מה? דבר שני, זה שיש לנו איזה טעות. רגע, אני אסגור את הנקודה ואז תשאל. טעות במשקל של הטוב והרע. יש חידה מכשילה ששואלים ילדים. שואלים אותם, מה שוקל יותר? קילו ברזל או קילו נוצות? מה הם אומרים? ברזל, ברור. והתשובה הנכונה היא שהם שוקלים אותו דבר, רק פשוט נוצות צריך הרבה, בשביל שזה ישקול קילו. עכשיו נשאל אתכם חידה מכשילה לגדולים, בסדר? מה שוקל יותר? קילו מצוות או קילו עבירות? אז על פניו זה נראה לנו אותו דבר. יש פה מצוות, יש פה עבירות. אבל חזל אומרים שהמשקל של המצוות הוא הרבה יותר גדול. כתוב בגמרא, המשקל של הטוב הוא פי 500 מהמשקל של הרע. נגיד אדם עשה עבירה ועשה מצווה. אז התחושה האינטואיטיבית של האדם שעבירה שוקלת הרבה יותר. נגיד, אדם מתמודד בנושא של שמירת הברית, שמירת העיניים וכו', והוא חמש פעמים הצליח להחזיק את עצמו, פעם שישית הוא נפל. מה הוא מרגיש? אני דפוק, אני נפלתי, אני אפס, אני כלומניק, אבל שנייה, אפילו מבחינה מספרית,
גם אם שזה שלוש יחידות, חמש זה יותר מאחד, נכון? אבל ההרגשה שאם הוא נפל פעם אחת, אז כלום לא שווה. זה טעות. אבל נגיד יותר מזה. נגיד היה הפוך, הוא פעם אחת הצליח וחמש פעמים נפל. מה יותר? האחד שוקל הרבה יותר. הטוב שוקל יותר מהרע. זה קשור לתפיסה האמונית הבסיסית, שהטוב הוא מהותי לעולם. זה הגרעין, זה היסוד. הרע זה קליפה, זה מבחוץ, זה מעטפת. אבל הטוב הרבה יותר. וזה הפוך מהתחושה הפשוטה שלנו. ואם אנחנו באמת מאמינים בזה, אז במילה, גם היחס לעבירות, אנחנו לא מקלים ראש בזה. עבירה זה גרוע, זה נורא, אבל זה לא מגדיר אותנו, והטוב שבנו הוא גדול לאין שיעור. ולכן, מי שנפל, אקום מחר בבוקר בראש גאה, ולך להתפלל, יאחז בטוב במשנה תוקף. ילך למשפט שגדו בספר נתיבות שלום. הוא אומר, מי שחושב שאחרי שעשה את העבירה הכי גדולה בעולם, הוא לא יכול עכשיו להתפלל או ללמוד תורה, שידע שהוא מעולם לא דרך על מפתן החסידות, ואולי נכון יותר שהוא מעולם לא דרך על מפתן היהדות. רוצה להגיד, זאת לא תפיסה יהודית, זאת תפיסה של היצר הרע. ולכן גם אדם נופל, להמשיך לאחז בטוב, להרבות בטוב, ולחשוב איך יוכל לתקן ולהשתפר. כן. הרבה שבאים דוגמאות של גדולי ישראל, שהם היו מגינים לנו, ואם הם יכולו, אז אנחנו יכולים. זה הספר עליהם גם בגלינו, גם שאפילו שהם היו פחות מגילינו. אני אמרתי, הפוך, שעד שהם הגיעו להיות הגדולים, הם עברו כברת דרך ארוכה. הסיפורים הם לרוב סיפורים על השורה התחתונה. עכשיו, יש גם סיפורים על הגאון מווילנה, איך בליל שבת אחד הוא גמר זבחים ומנחות ויבמות וכו'. יש סיפורים כאלה. תראה, זה סיפורים יפים, אבל פחות מועילים. כי חוץ מוואו, אז מה אתה יכול לעשות מסיפור כזה? זה קסם, שהגאון מווילנה היה לו איזה מוח על. אבל גדולי ישראל, אתה יכול להאמין שהיה להם יצרה מאוד גדול? ככה כתוב בגמרא לפחות, גמרא מסרת סוכה, אני מספרת על אביי. מכירים את הסיפור שהוא הולך והוא רואה זוג, גבר ואישה, כלומר הם לא היו נשואים, והם קבעו ללכת ביחד בדרך. והוא אומר, איי, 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 נו אני יודע מה כבר מה יקרה, הולכים ביחד וטטטה, ובסוף מגיעים לדברים לא טובים. אני אלך מאחוריהם, ואני אהיה משמרות הצניעות, וכשאיזה משהו, אז אני אתפוס אותם. והם הולכים והולכים מדברים, שום דבר לא קורה. משוחחים, ואז מגיע איזה פרשת דרכים שהם נפרדים, ואומרים, אורחין רחיקה וציבטין בסימה. וואי, יש עוד דרך רחוקה, ודווקא נחמד לכת ביחד. אבל לא קרה שום דבר ביניהם. והבא אומר על עצמו, אם אני הייתי שם, אני לא הייתי יכול לעמוד בעצמי מליפול. ואז היה לו חלישות הדעת, ואז הופיע אותו זקן, שאולי זה אליהו הנביא, והוא אומר לו את המשפט המפורסם, ככל שאדם גדול, יצרו הגדול אימנו. כן, אנשים גדולים, יש להם יצרים גדולים, יש להם התמודדויות, יש את הסיפור על רב עמרם חסידה, שהוא סחב את הסולם, לאותן נשים, והוא ראה שהוא הולך ליפול, אז הוא התחיל לצעוק, שריפה! אש בבית עמרם, ואז הגיעו הרבה אנשים, ואז הוא ניצל מהחטא. מה חזר רוצים להגיד לנו בסיפורים האלה? שזה טעות לחשוב, שאצל גדולי ישראל, כולם מגיל אפס, הם והיצר הטוב, זה הדבר אחד. היה ניסיונות גדולים, התמודדויות, ואם אנחנו מרגישים יצר הרע, גדול, אז זה סימן שאנחנו, סימן חיובי. יש פה התמודדות גדולה, ויש סיכוי גם להיות אנשים גדולים. אבל פתיחה שלהם שונה. מה? יכול להיות, אבל אנחנו לא צריכים גם להגיע לאותו יעד שלהם. כל אחד יש לו את הכוס שהקדוש ברוך הוא נתן לו. הוא צריך למלא אותה. אחד יש לו כוסית, אחד יש לו כוס 2 ליטר. כשהאדם מגיע לשמיים, לא ישאלו אותו, אתה הבאת איתך 2 ליטר, ישאלו אותו אם מילית את הכוס שלך. וזה המשימה שלנו. איך אמר רבי זושה? לא ישאלו אותי אם היית אברהם אבינו, ישאלו אותי, האם היית זושה? וזה מה שישאלו אותי, האם הייתי יוני? זאת השאלה. האם הייתי מה שאני יכול להיות? זה מה שחשוב.
כן. מאיפה אתה יודע מה אתה יכול להיות אם אתה אף פעם לא ממש בוגר ישועות? נגיד, אם אתה לא למדת אף פעם כמו הרב עובדיה, אז אתה יכול לדעת אם אתה לא יכול להיות הרב עובדיה? כן. שאלה טובה. אין לנו היום איזה נביא שיצביע לנו על איזה רף, אבל אנחנו צריכים לשאוף כמה שיותר, וההסתכלות שלנו על גדולי ישראל היא קצת פותחת את הראש, כי יש לאדם נטייה להקטין ראש ולוותר לעצמו, כי למה להתאמץ? גם ככה זה לא אפשרי ואני לא מסוגל. והסיפורים האלה על גדולי ישראל, אני חושב שהערך הגדול שלהם זה להראות לנו שיכולים לקרות דברים מדהימים, שבני אדם יכולים לעשות דברים גדולים. יש מושג מעולם הספורט שקוראים לו מחסום 4 דקות. שמעתם על זה? זה היה בתחרויות ריצה למרחק של מייל. מייל זה 1,600 מטר. במשך הרבה שנים בדקו כמה זמן לוקח לרוץ את זה. התברר שזה תמיד יותר מ-4 דקות. כלומר, גם האצנים הכי טובים הגיעו ל-4 דקות ו-12 שניות או 9 שניות. לא היה מישהו שירד מ-4 דקות. עד כדי כך שהרופאים אמרו שזה לא אפשרי, כי הגוף של האדם לא יכול. כמו שאתה לא יכול לעוף, אתה לא יכול לנשום מתחת המים, הריאות לא יכולות לספק מספיק חמצן בשביל שבן אדם יעשה את זה. ככה האמינו במשך 100 שנה. עד שזה קרה. השנה הייתה 1954, קראו לו רוג'ר בניסטר, הוא היה סטודנט לרפואה, שבזמנו הפנוי היה... הוא עושה ריצות, והוא חוצה את קו הגמר במסלולים באוקספורד, ועוצר את השעון על 3 דקות ו-59 שניות. העולם היה בהלם, כולם אמרו, זה לא יכול להיות, הרי זה מחסום בלתי עביר. מה שיותר מעניין, ששנה אחרי כן, 1955, 37 אנשים רצו מייל לפחות מ-4 דקות. 1956, 300 איש רצו מייל לפחות מ-4 דקות. מאז ועד היום עשו את זה אלפים, שיא העולם הנוכחי עומד על 3 דקות ו-43 שניות. שזה 17 שניות פחות ממחסום שבמשך 100 שנה אמרו שזה בלתי עביר. נו, איך אפשר להבין את זה? מה השתנה פה בעצם כשרוג'ר בניסטר עשה את זה? מה, אם הוא גילה לכולם איזה שיטה? לא, פשוט השמעות שמישהו באמת יכול... אז זה נתן להם מוטיבציה להאמין שאפשר להגיע יותר. כלומר, בעצם התברר כל השנים האלה שהמחסום האמיתי הוא לא היה במציאות, אלא הוא היה בראש שלהם. והם אמרו, זה לא אפשרי, אני לא יכול, אני לא בנוי לזה, אני קטן, אני באמת לא הצליחו. ומספיק שאדם אחד עשה את זה, זה כבר פותח את הראש לכולם. אספר לכם סיפור מי"ז בתמוז האחרון. הבן שלי, הוא היה אז בכיתה ח', הוא קם בבוקר, הוא אמר, אני אחזור בערב. הוא השאיר את הטלפון בבית, שזה בכלל מדאיג. נעלם לנו. אמרנו, מה קרה? יום של צום, לאיפה הוא הולך? הוא חזר בערב מלא באורות. מתברר, היה בשכונה שלנו פתח תקווה איזה מבצע. של מה? שלומדים מהבוקר עד הערב במטרה לסיים מסכת מהתחלה ועד הסוף. לקחו מסכת תענית, שזה מסכת יחסית קצרה, 30 דפים, והתחילו בבוקר, נרשמו 84 חבר'ה, היה רב אחד, הרב חנן, חבר שלי, שהוא ישב ולמד איתם, ובסוף היום נותרו 65 אנשים שסיימו מסכת תענית, ולמדו ביום של צום מההתחלה ועד הסוף 30 דף. עכשיו, רובם בחיים שלהם לא גמרו מסכת לפניכם, ופה ביום אחד הם עשו את זה. הרבה אנשים ביום של צום, מה הם עושים בשביל להעביר את הזמן? א', ישנים, ב', צופים, ג', מתכננים איזה ארוחת שחיתות הם הולכים לאכול בסוף הצום, נכון? זה מה שיש לעשות, או לישון, או לצפות, או לתכנן את האוכל. מה ללמוד? אבל זה יום של צום, אני אין לי כוח. ביום רגיל אין לי כוח, אז ביום של צום אני גמור. ותשמעו, אף אחד מהחבר'ה שם, זה לא היה הרב עובדיה יוסף, ולא, זה היה חבר'ה כיתה ח', כיתה ט', חבר'ה רגילים שלפעמים ישנים בשיעור, שלא קמים בבוקר לתפילה, ובואו, הם הצליחו לגמור מסכת.
עכשיו מה שיפה, שאחרי זה בתשעה באב, היה בכל מיני מקומות בארץ, כי זה התפרסם, עשו עוד מבצעים כאלה. פה גמרו מסילת ישרים מהתחלה ועד הסוף, פה גמרו מסכת הזאת, ופתאום חבר'ה גילו שוואלה, תשמע, כנראה אנחנו יכולים הרבה יותר ממה שחשבנו. אתם יכולים לגמור מסכת ביום? מהבוקר עד הערב? אולי, אולי, מה אתם אומרים? מי יודע? לאן עוד אפשר להגיע? לא חשבנו. אבל פתאום אתה פותח את הראש, איך אתה יודע, זה דברים מדהימים. טוב, אז עד כאן, לגבי השאלה הזאת. מישהו רוצה לשאול על זה? שנעבור לשאלות אחרות? כן. צריך כאילו, אנחנו לא יכולים לחיות כאילו בתפיסה שלנו, שרק אחרי שניסינו משהו, אז, רק אז אנחנו יכולים להגיד שאנחנו לא יכולים להגיע לאותו מצב. כל עוד לא ניסינו להגיע לנו למצב הזה, אנחנו לא מסוגלים להגיד שאנחנו לא יכולים להגיע לכל עוד. אז מה השאלה? אז כאילו, זה נכון שצריך לחיות בגישה של אני יכול הכל עד שיתברר לי שאלה. אם אני רוצה. הפתגם שאין דבר עומד בפני הרצון הוא לא נכון באופן מוחלט. זה לא שהכל אפשר לעשות, אבל הרבה מאוד אפשר לעשות, לרוב יותר ממה שרוב האנשים מאמינים על עצמם. רוב האנשים נוטים להקטין את עצמם, מסיבות של עצלות, מסיבות ששידרו להם שזה קשה מדי, שהם לא יכולים. וברגע שבן אדם משתחרר מהמחסומים האלה, נפתחים לפניו אפשרויות גדולות. ולכן טוב להיות גם במחיצת אנשים שנותנים לך השראה, שאתה מסתכל עליהם ואתה אומר, וואלה, מדהים, לאן אפשר להגיע, ואז אפשר לחשוב, אז מה זה אומר עליי? איפה אני יכול יותר ממה שחשבתי לעצמי? טוב, בואו נמשיך עוד. שלום. האם מפרידים בין יוצר ליצירה? ואפרט, האם אני צריך להפסיק לשמוע שירים של זמר שמתנהג בצורה מסוימת? אתן לדוגמה, זמר שאנס מתבולל חיים גבר, האם השיר שלו, מדובר על שירים חיוביים, חודר לי לנשמה בגלל האישיות שלו, או שאני מפריד בין הזמר לשירים שלו? בחסידות יש מין אמירה שניגון לא מקבל טומאה. ומוצאים אדמו"רים חסידיים שלקחו כל מיני ניגונים שהיו בחצרות מלכים וניגוני רועים, ולקחו אותם לשירי קודש, ואמרו, זה ניגון, הוא לא מקבל טומאה. נגיד שאכן כך, מה לגבי, לא ניגון, אלא שיר שיש לו מילים, ויש לו זמר שמבצע אותו, ויש קליפ. ותראו, היום זה תעשייה טורפת. אני חושב שבצעירותי שירים, איך זה היה נראה הקליפ? תראו שירים של ישראל האירוויזיון לפני 40 שנה, אז הזמרים מחזיקים את המיקרופון, עושים צד ימינה, צד שמאלה, כאילו זה המקסים. היום כל קליפ כזה זה סרט עם 300 רקדנים, רקדניות, שחקנים בכל מיני תצוגות אקסטרים בלבוש כזה או אחר, פחות או יותר, מטורף לגמרי, משקיעים איזה סכומי עתק. מה, אפשר להגיד שזה לא משפיע? שזה לא מקבל תרומה? מה נגיד על בן אדם שבאמת האישיות שלו מאוד בעייתית, הוא בן אדם מושחת, בן אדם מקולקל, אבל הוא כוכב זמר. אז אפשר להתעלם מזה? תראו, אני לא גורס שחייבים רק שירים בהשגחת הבדת, שהזמר יהיה עם כיפה ענקית וזקן עוד יותר גדול, והמילים יהיו רק מספר תהילים. לא. אפשר, בעיניי, גם זמרים שאין להם כיפה על הראש, אבל שהם אנשים חיוביים. מי שלא, אז אני בעד לקחת צעד אחורה מהשירים שלו. עכשיו, אם פה ושם הייתה לו איזו הבלחה, פתאום יצא לו איזה שיר עם איזה, להגיד לכם שזה טרף לשמוע את השיר הזה, אני לא אומר. מי שרוצה, ישמע. אבל בגדול,
אני לא חושב שנכון לעשות הפרדה גמורה. להגיד, לא אכפת לי מהזמר, לא אכפת לי מהקליפ, אני רק מקשיב לשיר עצמו, אני אוהב את המנגינה. לא, השיר יש לו את המסר שלו, המנגינה יש לה את המסר שלה. האישיות של הזמר היא גם האווירה, איזשהו תוכן, איזושהי אמירה, והקליפ שמסביב. אז אני לא אומר פה נוסחה פשוטה. אני רק אומר, צריך פה חשיבה. מה אנחנו מכניסים פנימה, מה אנחנו צורכים, מה אנחנו שומעים. כי יש לזה השפעה ועוצמה, וזה מחלחל וזה נוגע. היום, ברוך השם, כבר תשאל, יש אלטרנטיבות. כשאני הייתי צעיר יותר, אז איזה שירים היה אפשר שזה לא מזמרים חילונים? אז היה בגדול איזה 2.5 זמרים חסידים. היה מרדכי בן דוד ואברהם פריד. כן, אברהם פריד עדיין, הוא כבר 60 שנה באותה עמדה, הוא ממשיך לשיר. וכל השירים היו שירים מהמקורות, כלומר שירים פסוקים. היום, ברוך השם, יש מבחר הרבה יותר גדול. ולא רק זה, גם זמרים שעושים מוזיקה יהודית וערכית, הם מגיעים למקומות גבוהים. סיבת הסיבות של איש הריבו היה, אני חושב, שנתיים במקום ראשון, שיר הכי מושמע בארץ. זה פילי פלאות, הדבר הזה. וזה אומר משהו, שם ישראל הוא צורך לא רק ג'אנק, כי יש היום זמרים, שזה תעשיית ג'אנק. אתה רואה את המילים, אתה אומר, מה זה הדבר הזה? קנו את זה בחנות של הכל בשקל. כל מילה לא קשורה לשנייה. ומילים... עכשיו, אתה רואה ביוטיוב, יש לה 8 מיליון צפיות לקליפ הזה. אתה אומר, מה זה? מתברר שהרבה אנשים צורכים ג'אנק, אבל אם אנחנו אנשים ששואפים ליותר, אז צריך לראות מה אנחנו מכניסים לגוף ולנפש שלנו, ולכן נשים לב, לבור מה אני מכניס, מה אני שומע. כן. כשאנחנו מדברים כמו פה על שירים חיוביים, והרב אמר, יש אדם שהוא... כן. מה זה אדם חיובי? אדם שהערכים שלו זה ערכים שאפשר להזדהות איתם. אדם שהוא לא פרוץ ביחס שלו לנשים. אני לא זוכרת לדוגמאות, אבל יש. שאתה רואה שיש פה משהו עם איכות, עם רמה מסוימת, ויש לצד השני דברים שזה שירי פח. והמדד של הרייטינג הוא לא הקובע. כי לצערנו, יש הרבה שצורכים שירים מאוד רדודים, כי זה קליט, כי זה מגניב, כי זה קליפ מושך, אבל... מה זה נותן, מה זה מביא לעולם, וזה הפסד גדול, כי הכוח של הנגינה, של המוזיקה, זה כוח מאוד חזק, וחבל שמבזבזים אותו על כל כך הרבה שירי פח. טוב, בואו נספיק עוד קצת, שואלים. הדבר הקובע זה לא השפה. יש שירים בארמית שאנחנו שרים בזמירות שבת. יא ריבון, אתה מכיר? אז שיר לועזי, זה לא בעברית. הרמב״ם כותב באחת האגרות שלו בנושא הזה, שמי שחושב שמה שקובע זה השפה, נגיד בזמנו, הוא חי במצרים, אז שם דיברו ערבית, אז היו אנשים שאמרו שירים בערבית, לא. כן, זה היה מוזיקה, השירים הלועזים שלהם, ושיר בעברית, אז אין בעיה. הוא אמר, לא, יכול להיות שירים בערבית, שהם שירים מעולים מבחינת התוכן שלהם, יכול להיות שירים בעברית, שהם יהיו על הפנים, ואז זה עוד יותר גרוע, כי לקחו את לשון הקודש, ומשתמשים בה בשביל שירים גרועים, אז הכי גרוע. לכן, יכול להיות שירים באנגלית, ובשפות אחרות, שהם שירים מקובלים, וצריך לבדוק מה השיר בא להגיד, מה המסר, מה... אנרגיות שלו, מה הזמר, מה מוזיקה. כן. יש הרבה אנשים לא יהודים שהם אנשים טובים. אני לא דורש שהבן אדם יהיה עם כיפה או שעשו לו ברית מילה. אבל אני בעד לחתור שכמו שאת האוכל שלנו, אם היית רואה את הטבח שהוא מתעסק בכל מיני דברים ואז נוגע באוכל, אתה לא אוכל את זה.
אז גם פה האדם שהידיים שלו נוגעות בכל מיני דברים, ואחרי זה הוא יצא לנו פה איזה, איזה שיר, צריך להבין שזה לא פרווה, יש לזה ערך קלורי רוחני. כלומר, אדם שאומר, מה, אני סתם שומע שיר. זה כמו שאני אגיד, אני סתם אוכל 8 סופגניות, זה סתם בשביל הכיף, זה לא משמין אותי. זה לא עובד ככה, זה משמין אותך. אז גם פה, זה מכניס לנו איזשהו ערך, איזשהו תוכן, ובאדם יכול להרגיש, יש שירים שאתה מרגיש שמרוממים אותך, יש שירים שמורידים ויש שירים שזה סתם. טוב, מתי הרב חושב שכדאי להתחתן? ולמה? ואם זה לא טוב, לפני שיעור ב' או ג'. כן, מי פה נשוי? אשריך. טוב, אז מתי להתחתן? תראו, במשנה כתוב בין 18 לחופה. אז אומרים בצחוק שיש כאלה שהם מעריכים ב-18, אבל אז הם מפסידים קדושה. טוב, אז זה היה בצחוק, אבל ברצינות, היום רוב האנשים לא בנויים להתחתן בגיל 18, גם מצד זה שהם עוד רק גמרו תיכון, הם עוד בגיל הטיפש 16, הם עוד לא גמרו עם השטויות, עם הבירורים, הם עוד צריכים זמן בשביל להתבשל, בשביל להתבגר. וגם כי יש להם להספיק דברים, כלומר אדם רק, נגיד אצל הבנות, עכשיו גמרה תיכון, צריכה איזה שנה של שירות לאומי, קצת לצאת מהבית, קצת לעמוד ברשות עצמה, קצת לבנות את האישיות. אדם לא התחיל ללמוד מקצוע, הבחור עוד לא עשה צבא. בקיצור, יש פה דברים שצריך קצת לעבור לפני כן. אין גיל מסוים שאני יכול להגיד גיל X צריך להתחתן. מצד שני, אני רוצה להזהיר ממצב הפוך אצל אחינו החילונים. אני רוצה לפגוש הרבה כאלה, כרב אני עורך חופות. רק בחילונים. הדתיים בדרך כלל יש להם את ראש הישיבה, רב הקהילה שזה עולם. חילונים אין להם רב. אז אני עורך חופות, ומגיעים אליי זוגות, לרוב זה סביבות גיל ה-30. מה נהיה בגיל 30 שהחליטו להתחתן? הם כבר גרים איזה 4 שנים ביחד. שהקלה כבר, הבחורה כבר מרגישה שהשעון הביולוגי מתקתק, והיא כבר בת 30 ודי למרוח. אז היא, או שאתה מציע נישואים, או ש... אז הוא מציע נישואים והם מתחתנים. אז, וגם הם רצו לגמור קודם את התואר הראשון, את התואר השני, את הטיול לדרום אמריקה, קצת להתבסס, קצת להתקדם בעבודה, ואופ, בני 30, 32 וכולי. אני לא בעד. אני בעד להתחתן מוקדם. אז לרוב זה לא 18, וזריזים מקדים למצוות, אבל כל אחד צריך לראות מתי אני מספיק בשל, מתי אני... כבר עשיתי כברת דרך מבחינת לימודים, צבא, יש לי כיוון, ואני כבר מרגיש שהשלב הבא בהתפתחות שלי זה להתחבר עם עוד מישהי, וביחד אנחנו עולים קומה לשלב הבא של, של הזוגיות. אני תהיה לשאלה? אתם רוצים משהו ל... כן. אולי הנכונות של הדבר יכולה קצת להוסיף להמשיך. כי אם אתה מרגיש שהוא מספיק, הוא מוכן לעבוד קשה בשביל דבר כזה. מוכן לעבוד קשה, מה הכוונה? על מה? זה שאדם יש בתוכו את הצורך, זה גם סימן מסוים שכבר לא מספיק לך, השלב הנוכחי. אני זוכר את עצמי בישיבה, שמאוד אהבתי את השבתות בישיבה, והיה סעודות שבת וכדומה. אבל באיזשהו שלב כבר הרגשתי שמשהו חסר. זה כיף עם החבר'ה, אבל אני מחפש איזה טעם אחר של בית, שאין בישיבה. וזה סימן שכנראה כבר זה לא מספיק, צריך פה משהו נוסף. וגם אדם צריך להסתגר על עצמו, מה אני רוצה מעצמי, מה השאיפות שלי בחיים. תראו, הזמן שעובר בינתיים זה לא בזבוז זמן. זה שבן אדם חי עם חברים לחדר, והוא מתאמן ב... יחסי אנוש, בלהקשיב, בלהיות רגיש, בלגלות אמפתיה, זה אימון מעולה לזוגיות, שיהיה לבן אדם יום אחד עם בת זוגו, שהוא ידע מה זה לחיות עם עוד בן אדם. דרך אגב, אני גם ממליץ לרווקים מבוגרים, עכשיו הוא בן 35, הוא עובד בהייטק, הוא סמנכ"ל החברה, יש לו כסף, הוא יכול לשכור דירה לבד. אני מציע לו לשכור דירה עם שותפים. למה?
שידע לחלוק דברים עם אנשים, להתחשב, לשתף, לשים לב. אדם שיתרגל יותר מדי שנים להיות עם עצמו, אחרי זה יהיה לו מאוד קשה להתחבר עם עוד מישהו. ותראו, רואים שככל שעוברים השנים, אז הרבה יותר קשה להתחתן. כלומר, מי שהולך על זה בגיל 20, 21, 23, זה דבר אחד. מי שהולך על זה בגיל 25, 27, 30, הרבה יותר קשה. בגיל 37, אני אגיד לכם מספר מטלטל. אומרים שמבין אלה שהגיעו לגיל 30 רווקים, חצי מהם גם בגיל 40 יהיו רווקים. אני לא אגיד שלא התחתנו בכלל, אבל חצי מהם גם בגיל 40 יהיו רווקים. אז קיצור, אל תגיעו לגיל 30 רווקים, התחתנו קודם. בזמן הנכון, וכל אחד שיתייעץ עם רבותיו בעניין, מי שמכיר אותו, מתי מתאים. האם להתגייס לצהל באופן ציבורי, יש לנו עוד איזה 5 דקות, בסדר? ננסה עוד קצת להספיק. האם להתגייס לצהל באופן ציבורי, דתי, לאומי ולא בייניש? כי זה סיכון הדבר היקר ביותר ותכלית קיומנו בזה העולם, יראת שמיים. האם זה, יש כאלה שיהיה להם טוב להתגייס, לא במסלול הסדר, אלא במסלול הקלאסי הרי. האם עדיף להיות עם אנשים כמותי בצבא, שזה מקום מאתגר מבחינה דתית, אז נתמוך אחד בשני, או להיות לגמרי מעורב עם עם ישראל וכולי. זה שאלה אינדיבידואלית, זה תלוי באדם. להרבה מהאנשים, אולי לרובם נכון יותר, עדיין בגיל 20.5 להתגייס במסגרת תומכת, כי בצבא זה קשה, זה שוחק, לא פשוט לשמור על המקום הדתי, הרוחני, המון נופלים בצבא, בעיקר מי שלא בא מספיק מוכן והוא בסביבה שלא עוטפת. אז לכן, מה? כמה זה אמון בעצם עבודים? אני לא יודע מספרים, אני לא יודע מספרים. אבל רבים מאוד הולכים לאיבוד שם, וזה חבל. אז לכן המסגרת העוטפת היא טובה. אני חושב שפחות שנה של מכינה זה מינימום. כלומר, אני לא הייתי ממליץ כמעט לאף אחד בסוף תיכון, אני מדבר על הבנים, להתגייס ישר. חשוב, השנה הזאת, שהבנה כבר גמר את התיכון, אין בגרויות, הוא עכשיו יכול לפתוח את הראש, לפתוח את הלב, להיטען, להכין את עצמו, זה מאוד חשוב. מי שזוכה ללמוד בישיבת הסדר, אז מעלה עוד יותר גדולה, זה כבר מסגרת של כמה שנים, ולגדול בתורה וכו'. ומתוך זה, להיכנס לצבא, המציאות מראה שגם הוא יהיה חייל הרבה יותר טוב. מפקדים אומרים, רואים אדם שהוא הוא בא מתוך עולם של תורה, הוא בנוי, החוסן של האישיות, היכולת לסמוך עליו, לקיחת האחריות, זה ברמה אחרת. ויש כאלה שהם כן מסוגלים להיות בחברה שונה מהם, והוא לא יהיה שם נגרר, להפך, הוא יהיה שם זה שמוביל. כשהוא יהיה נוכח, אנשים לא יספרו בדיחות גסות, כי זה לא שייך. כשהוא נמצא, הרמה יותר גבוהה. עכשיו יש כאלה. רוב האנשים טוב להם כן, שיש איזושהי מסגרת עוטפת, אבל שכל אחד ייקח בחשבון שגם אם עכשיו זה ככה, בהמשך החיים יהיו לו את הזדמנויות שהוא יהיה בחברה חילונית. כלומר, אתה מגיע לאוניברסיטה. האם תלמד דווקא בבר אילן, שיש שם הרבה חבר'ה דתיים, ויכול להיות שלא. ומה יהיה בעבודה? עד רבה, אולי צריך להיות סוויץ' במחשבה, עוד מעט חנוכה. ואני אומר לאנשים, בקהילה, בשכונה אצלנו בפתח תקווה, אנשים עובדים בהייטק, במשרדים של עורכי דין, במערכות ממשלתיות, מגיע יום ראשון של חנוכה, וכמעט בכל מקום עבודה עושים הדלקת נרות, ומבקשים הרבה מהדוס התורן, בוא תגיד איזה משהו. תקשיב, יש לך פה הזדמנות, כולם מקשיבים, כולל מנכ״ל החברה, יש לך פה עכשיו 2 דקות, אל תיתן פה שיעור כללי, אבל תן פה 2 דקות, תעיף להם את הסכך, תגיד איזה משהו שיתן להם השראה, איזה רעיון, איזה הזדמנות להיות שליח, ואז עוד איזה חודש, מי שתיגש אליך שהיא מתלבטת להתחתן ברבנות, אולי לעשות איזה משהו בקפריסין, ופתאום יש, תהפכת לכתובת, וישאלו אותך, זה שליחות, זה שליחות. אז יש בצבא מעטפת, שאם אתה מתגייס עם חבר'ה כמוך, אבל בכם יהיו הרבה הזדמנויות, שאתה שם, ואתה בוחר, האם אני
מנחיח ואני מביא את, את המתנה שיש לי. תראו, הדבר הגרוע במילה הזאת, הדתה, אתם שמעתם על המחלה הזאת? מסוכן מאוד. הדתה, שיוצרים איזה פחד, כאילו זה דבר הלא, הדתה זה טוב, זה כמו הטבה, זה כמו השבחה, זה לתת למישהו מתנה. מה? אנחנו מחברים יהודי אל עצמו, אל אלוקים, אל התורה, אל עם ישראל. זה דבר נפלא, זה מתנה שאפשר לתת לבן אדם, ואנשים צמאים לזה. אני רואה את זה, אני אסיים מפאת השעה, לא הספקנו את כל השאלות, אבל זה עשינו דוגמית, בסדר? סומך עליכם שאתם תמשיכו. אני רואה את זה בהלוויות. אני נורא אוהב לערוך חופות, אבל אני עוד יותר אוהב, אפשר יפה להגיד, לערוך הלוויות, כי אני מרגיש זה הרבה יותר חשוב. הלוויות, יש כזה פרויקט שמציעים משפחות חילוניות שיהיה רב שיערוך את הטקס, ואנשים לא מעט רוצים את הדבר הזה, ואני רואה את הפער הדרמטי בין הלוויה כזאת, שזה הלוויה חילונית, לבין הלוויה שהיה שם מישהו שהביא נוכחות יהודית. תראו, במבט חילוני, מבט אתאיסטי, מטריאליסטי, מוות, זה נורא, זה הסוף, זה אבדון. היה פה בן אדם, ומה נשאר? כלום, יש פה איזה פגר, יקברו אותו באדמה, יאכלו אותו להם, כלום לא נשאר. זה כואב הלב, זה עצוב, רק לבכות. ואומר זאת מנקודת מבט יהודית, ואני אומר את זה שם בהלוויה, כולם חילונים, ואני אומר את זה. האמונה היהודית, שאדם זה לא רק גוף, אדם זה קודם כל נשמה. ואנחנו מאמינים שגם כשהגוף נטמן באדמה, הנשמה ממשיכה הלאה, למקום טוב יותר. וכל הטוב שהיה בו ממשיך להאיר בעולם ולחיות בלב שלנו. תראו, אני רואה אנשים, נדלק להם פתאום העיניים, הראש נזקף, אנשים באים אל אחרי זה ואומרים, תודה, וזה לא אני, אני עשיתי כלום. הבאתי פה אמירה יהודית על מוות, על חיים, על גוף, על נשמה. זה משהו אחר לגמרי, זה מתנה. ואם זכינו ללמוד בעולם של תורה, ואתם זוכים ללמוד בישיבה, תביאו את זה הלאה. להביא את הברכה הזאת, להביא את זה הביתה, להביא את זה לסביבה שלכם. כל אחד פה שליח, היום, יד כסלב, להביא את האור הזה של התורה, של האמונה, של הקדוש ברוך הוא, מתנה גדולה. וזה השליחות שלנו. חברים יקרים, אז עשינו פה איזה טעימה קטנה. תמשיכו לשאול שאלות. תנדנדו לרבנים. יש חבר'ה בוגרים יותר בישיבה שאפשר לדבר איתם, תנצלו את זה. וזה מקפצות שיביאו בעזרת השם למקומות גדולים יותר. תודה רבה לכם על ההקשבה. מי שיתעניין לגבי הספרים, אז עוד יש אפשרות לרכוש כאן, אפשר לשלם באפליקציה. זה הספר שאתמול הוא עלה לאוויר לראשונה, אני כבר הבאתי בשבוע שעבר את העותקים הראשונים. מי שרוצה, יש לי באוטו את IRA, שזה שיחות וואטסאפ עם אנשים על כל מיני נושאים. שיחות כמו שדיברנו פה, על שאלות מהחיים. שיהיה לכם בהצלחה, חנוכה שמח, תודה.